פרשת השבוע, פרשת יתרו. וישמע יתרו, כהן מדיין, חותן משה, את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. ויקח יתרו, חותן משה, את ציפורה, אשת משה, אחר שילוחיה, ואת שני בניה, אשר שם האחד גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה, ושם האחד אליעזר, כי אלוהי אבי בעזרי, ויצילני מחרב פרעה. נרצה פה לעמוד על דקדוק לשוני, שם האחד גרשום ושם האחד אליעזר. לכאורה על פי דקדוק לשון הקודש היה צריך לומר אשר שם האחד גרשום ושם השני אליעזר. כך ראינו את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. למה אם כן הוא מזכיר לי אותם כאן בשם האחד והאחד? אומר רב שמשון רפאל הירש, כיוון שילדים הם לא כבשים. זה משפט עם המון עומק. אומר רב שמשון רפאל הירש, דע לך, כשאתה מדבר על כבש, אז זה כבש אחד, וזה השני. בילדים זה לא אחד ושני. זה אחד וגם השני אחד. זה לא אחד והשני, אין שני. זה אחד וזה אחד. כל אחד הוא ראשון והוא אחרון, והוא כל עולמו של האב, של האם. אין אחד ושני, אלא כל אחד ואחד מהם הוא בגדר האחד והמיוחד. ספר מעשה שיותר ימחיש לנו את הדברים. סיפר יהודי, תלמיד חכם, על סיפור שהיה איתו בצעירותו. הוא ספר שהרבי שלהם עשה להם מבצע בחיידר בירושלים, הם ילמדו, ייבחנו, ייקח אותם לטיול בצפון, ובין השאר זה כלל גם כן גולת הכותרת, סיום בקבר הרשב"י. טוב, כך באמת היה, סיימנו, למדנו, באמת, הייתה אווירה נפלאה מאוד, הגענו לקבר הרשב"י, שם הרבי הוציא כל מיני ממתקים, דברים מיוחדים שהוכין לצורך הסיום, החגיגה הייתה גדולה, אבל אני נשארתי בחוץ, כיוון שאני כהן, ואני יודע שבתור כהן אסור לי להיכנס אל המערה, אסור לי להיכנס אל המבנה, ונשארתי בחוץ. שלב מסוים, הרבי הלך כדי לחפש אותי, ואז אמרו לו, הרב הוא בחוץ, הוא נמצא, לא מבין, למה אני בחוץ? ניגש, למה אתה לא נכנס? אמרתי לו, רב, אני כהן, אני לא יכול להיכנס. ואז הוא אמר, לא ידעתי שאתה כהן. הוא לקח את כל הילדים, הוציא אותם, ולקח אותם לגבעה, שם ממול קבר הרשב"י, את הסיום עשינו שם. נפלא מאוד, האכפתיות והרצון. הוא אמר, אבל מה שנשאר לי מהרבי ההוא, זה לאחר מכן, כשישבתי לידו, הוא אמר, אני רוצה לספר לך משהו. הוא אומר, אתה יודע, היה מטפס הרים בעל שם עולמי. מטפס הרים ניו זילנדי, קראו לו אדמונד הילרי. המטפס הרים הזה רצה לעשות משהו שאף אחד לא עשה קודם, הוא רצה לכבוש את ההר הגבוה בעולם, את האברסט, הר שהגובה שלו קרוב לתשעה קילומטרים. והוא התחיל באמת לטפס, וזה לא היה פשוט, הוא יצא עם משלחת שלמה, אבל בכל שלב עוד ועוד נשרו, עד שנשארו הוא והטיבטי שהיה מורה הדרך שלו, והם הגיעו אל הפסגה. אי אפשר לתאר את השמחה, את ההתרוממות, הגענו למקום הכי גבוה בעולם. עשינו מה שאף אחד לפנינו לא עשה. אבל אז הוא מגלה איזה ילד יושב לו שמה ומשחק בקוביות. היה פה מישהו לפניי. חמודי, תגיד לי, איך הגעת לפה? אני עכשיו חודשים פה לטפס, להגיע למעלה. אני רואה אותך כאן יושב למעלה, איך הגעת? אז הוא אומר לו, אני לא הגעתי, אני נולדתי כאן. אמר לי הרבה, זה רק משל, באמת, מר הילרי לא גילה שום ילד שם למעלה. והמשל הזה בא לומר, אנחנו עובדים, אנחנו מתאמצים, אנחנו משתדלים כדי לאחוז בעוד דרגה של קדושה, כדי להשיג עוד קרבת אלוקים. הוא אומר לו, אתה נולדת שם, אתה נולדת שם, אתה הרי נולדת לכהן, אתה נצר לכהנים. אתה מראש ממלכת כהנים וגוי קדוש. הוא אומר לו, יש לי רק לקנות בך. אומר הילד, זה הפך לי את כל ההסתכלות על עניין הכהונה. כי לפני כן הרגשתי, שמע, הם הולכים, אני לא יכול ללכת. הם נכנסים, אני לא יכול להיכנס. היה לי מין תחושה של איזושהי מסכנות. אני כהן, נבח, מסכן. הוא נתן לי להרגיש, לא, אתה צריך להרגיש מאושר. אתה זכית להיות מהשורש של המשפחה המרוממת ביותר. אתה ממשפחת כהנים. הוא עוד הוסיף ואמר לי, שתדע שכולם באים לשמוע ברכה ממך. למה? כי הקדוש ברוך הוא מברך דרכך.
דרכך, הקדוש ברוך הוא מברך כל אחד ואחד מעם ישראל. הוא אומר, אין לכם מושג כמה זה רומם אותי, כמה זה נתן לי תחושה של חשיבות. זה שם האחד, לדעת לייקר. כל אחד ואחד, אין אחד ויש שני. לא, כל אחד הוא אחד ומיוחד. וזה גם כן מה שכתוב בהגדה של פסח, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. כולם שואלים, האחד הזה פה מיותר. חכם, רשע, תם. למה צריך להגיד על כל אחד מהם אחד? כדי לומר לך, כל ילד הוא עולם בפני עצמו. גם אם השם ירחם ולא זכית, ואתה אם תרצו זכית בבן הרשע. גם הוא אחד. גם הוא אחד, תה לך, יש דרך איך להתמודד איתו, יש דרך איך להתנהג איתו, אבל הוא אחד. אל תתייחס אליו כאל סרח עודף, אל תתייחס אליו כאל שני, הוא אחד. כל אחד הוא אחד ומיוחד. שם הרב מבריסק אומרים שהוא למד עם מה שכתוב בחזל, ושיננתם לבניך, אלו הם התלמידים. אומר הרב, יש לי פה מסר עצום, איך בן אדם צריך להתייחס אל התלמידים שלו. בואו ונתבונן, נשאל מלמד, תגיד לי, מי התלמידים הכי שאתה מחובר אליהם, קשור אליהם? לא, זה ינקלה וצביקי, הם שני, שמע, הם תותחים רציניים, כל שאלה שלי מיד הם עונים, את הכל הם רושמים, הם עוזרים לי גם כן במהלך השיעור, הם גם כן תופסים ילדים חלשים יותר. בשביל המלמד, מי השפיצים של הכיתה, מי המיוחדים, למי הוא מתחבר יותר? באמת, למוחות המבריקים יותר. לעומת זאת, אומר הרב מבריסק, אם תשאל אבא, מי הילדים שאתה יותר מחובר אליהם? מי הילדים שאתה יותר חושב עליהם כל הזמן? אני אגיד לך, זה הילדים היותר חלשים. אלה שכל פעם יש לי דשים מהמלמד, אלה שכל פעם נצטרך, עכשיו היה איתו בעיה כזאת, עכשיו יש לו התמודדות כזאת, עכשיו אני צריך לשבת איתו בשביל העניין הזה והזה. אומר, בפועל, האבא, ההורים יותר חושבים על הילדים האלה, הם יותר מתחברים לילדים האלה, כי אלה הילדים שמשקיעים בהם הרבה יותר. אומר, עכשיו אתה תבין מה שחזל אומרים, ושיננתם לבניך, אלו התלמידים. באו חזל לאפיין את היחס, שיהיה לך כרבה אל התלמידים שלך, ושיננתם לבניך, אלו התלמידים. תתייחס אל התלמידים כמו שאב מתייחס אל הבנים שלו, ואז היקרים בעיניך יהיו דווקא חלשים. המושקעים ביותר יהיו דווקא החלשים. אלה שמעיינותיך יהיו בהם יהיו דווקא החלשים. כמו הסיפור עם הרב שטיינמן שהגיע אליו שהוא מנהל סמינר ואמר לו על שתי בנות שהוא רוצה להרחיק אותם מהסמינר, הן חלשות, הן בעייתיות, אמר לו הרב שטיינמן, פונה אליו בשאלה אפילו מעט בוטה, תגיד למה צריך אותך בסמינר? מה אתה עושה בסמינר? אבל מה זאת אומרת, אני שמע מנהל, אני יש מורות, אני צריך לתת להם הוראות, אני גם כן נותן הוראות לתלמידות. אומר לו, ואם מחר אתה לא תגיע, מה הסמינר לא עובד? מה הסמינר כאילו חייב אותך? הוא מבין שהרב חותר לאן שהוא. אומר לו, הרב אני אסביר לך. אומר לו, תראה, הבנות המצוינות, הבנות הטובות, הבנות הבינוניות, הוא אומר לו, כל אלה למעשה לא צריכות אותך. הן זורמות גם מבלעדיך. המורות ילמדו אותן גם מבלעדיך. את הכל יהיה אפשרי גם מבלעדיך. למה צריך אותך בסמינר? הוא אומר לו, אותך צריך בסמינר בשביל החלשות. בשביל החלשות. בשביל זה צריך אותך בסמינר. אז אותם אתה רוצה לזרוק, אז מי צריך אותך? תראו איזה נקודת מבט. תראו איזה מחשבה. אותך צריך בשביל החלשים. לא... זה ישיבה למצוינים, אצלנו זה סמינר לבנות מבתים, לא אדוני, אתה צריך את אלה דווקא לרומם שפלים, להחיות לב נדכאים, זה התפקיד שלך, בשביל זה צריך אותך, שם דווקא הנכשל זקוק לתשומת לב גדולה יותר. איך הקדוש ברוך הוא בחר את משה? כי משה רבנו לא התייחס לאנשים כמו אל כבשים, הכבש האחד, הכבש השני, בדיוק הפוך, הוא לכבשים התייחס כמו לאנשים. רץ אחרי הכבש, הגדיע הוא שברח אל הנהר כדי לשתות, לא ידעתי שהיית צמא, לוקח אותו על כתפיו כמו בן יחיד. מי שיודע להתנהג עם כבשים כמו אנשים, ללא כל ספק ידע לתת לאנשים את היחס הטוב ביותר, אבל מי שלצערנו עם אנשים מתייחס כמו כבשים, איך אפשר לתת לו עם להנהיג? איך אפשר לתת לו לנהל אומה? וצריכים לדעת שיש טעות מאוד נפוצה, שאנשים חושבים לתת תשומת לב לילד זה להעיר לו. צריכים לדעת מינימום הערות, ככל שתפחית בהערות כן ייטב.
ויש איזו טעות מאוד גדולה לחשוב, אני כל הזמן מרומם אותו, אני כל הזמן מוסיף לו יראת שמיים, אני כל הזמן מחזק אותו, כל הזמן אומר לו חיזוקים, כל הזמן. אדוני, זה מעיק, זה מציק, אף אחד לא אוהב את זה. אם אתה רוצה להסניע עליו את התורה, תאיר לו הערות. כל הזמן, בלי הפסקה. תאיר לו, תרומם אותו, תגיד לו, פה לא עשית נכון, פה לא, פה אתה יודע, כתוב בהלכה שחייבים ככה, פה. אתה מהר מאוד תמצא אותו, רבותיי, ברחוב. ברחוב! ככה מסניעים תורה על ילד. אבל אם אתה, תיתן דוגמה אישית, אם אתה תראה לו איך צריך לעשות מבלי מילים, מבלי לבקר, זה הדרך הנכונה. החזון איש, פעם פנו אליו, הרב, הרב ימחה כנגד עניין כזה וכזה, הרב אמר, לא ישמעו לי. אמרו לו, לרב שומעים. אמר להם, אתם יודעים למה שומעים לי? כי אני שותק. מוריי ורבותיי, מי ששותק, שומעים לו. מי שכל הזמן מדבר, כל הזמן הערות, כל הזמן, מי מקשיב לך? מי סופר כבר את מה שאתה אומר? רב ניסים קרלי סיפר שכשביקשו ממנו להיות הרב של הליגמן, הוא מאוד חשש. הוא פנה לשאול את הסטייפלר. איך צריך להעיר לאנשים, יש לי אחריות. אני, הרב מכיר אותי, הוא היה בן אדם מאוד עדין, רב ניסים קרלי. זה הלך את הבן אדם להגיד לו, אתה לא עושה נכון, אתה... אמר לו הסטייפלר, אין זה מתפקידו של רב להעיר למתפללים. שומעים טוב? זה לא מתפקידו של רב. לא מתפקידך להעיר להם. אתה צריך ללמד הלכות, אתה צריך להוות דוגמה, אתה צריך להיות כתובת שאליה יפנו אם יש שאלות, לא ללכת להעיר לאנשים. סיפר רב ניסים קרליץ כאנקדוטה, הוא אומר, הפעם הראשונה שקראו לי לעלות לקרוא בתורה, יעמוד מורנו הרב, רבי ניסים. אומר, רציתי מיד לתקן אותם. השם שלי שמריהו יוסף ניסים. השם ניסים לא היה שם שימושי. השם שמריהו יוסף, ככה הוכרתי בפי כל. ניסים קראו לו, כי היה נס בעת, מיד אחרי הלידה שלו, שהוא שרד בנס, קראו לו ניסים. אומר, ניסים קרליץ, אבל מיד נזכרתי במה שאמר סטייפלר. רציתי לתקן אותם, לא ניסים, שמריהו יוסף. נזכרתי, לא מהירים מהארון, שתקתי. ומאז הוא אומר להם, אני רבי ניסים קרליץ. ולכן גם הספרדים אוהבים לבוא אליי, כי ניסים זה שם ספרדי. כך אמר רבי ניסים קרליץ. על כל פנים לענייננו, מה למדנו? למדנו יסוד. אדוני, חינוך זה לא הערות. חינוך זה לרומם כל ילד. זה לראות את החשיבות שבו. זה לראות את המעלה שבו. זה לדבר את שפת הלב. זה החינוך. אבל אם אתה חושב שכל הערה, כל הזמן, בזה אתה ייחדת אותו, בזה אתה קידמת אותו, רוממת אותו, ודאי שזה לא הדרך הנכונה. זה רק גורם לשנאה, זה רק גורם לריחוק. והכרתי בן אדם שאמר לי שהוא שונא, ובמשך שנים הוא לא היה מסוגל לפתוח ספר. כי אבא שלו, באמצע שהיה משחק עם הילדים, משחק כדורגל, בוא עכשיו נחזור על מה שלמדת בבית ספר. בוא עכשיו נחזור על מה שלמדת בחיידר. אומר, אי אפשר לתאר, הייתי בוכה לאבא, אבא, עוד מעט, לא, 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 עכשיו. הוא אומר, אני סניתי, שנים לא פתחתי ספר, רק מתוך המשקעים שנותרו לי מאבא. להבין, הדרך של החינוך זה לא בכוח, זה להאהיב, כמו שמשה לוקח אותו על כתפיו. זה הדרך, להתייחס לכל אחד כאל מיוחד, ואז הילד באמת ילך בדרך הישר, אבל אם אתה חושב שבהערות אתה תבנה אותו, זה לא הדרך. נסיים בשני מעשים שבאמת יאפיינו מהי הדרך להעיר הערה. מסופר שפעם באה לנתיבות שלום, קלט את אחד הנכדים שלו, אוכל פלאפל ככה, כמו שצריך, אתם יודעים, עם איזה ביסים כאלה הגונים, אפס, לא כמידה דרך ארץ, כתוב בהלכה, לא יוחז דבר יותר מכזית, אז יש נידון בפוסקים, האם כיוון שהיום זה כבר דרך, או ניחה, אבל על כל פנים, הוא ראה בזה צורך להעיר דבר מה. אבל, הוא לא גער בו, הוא לא אמר לו בהימה, ולא שום ביטוי שממנו השתמע גנאי, הוא אומר לו, כשאני רואה אותך אוכל, אני נזכר איך הרבה, הבס אברום, איך הוא היה אוכל את הכזית מצה. והיה ידוע שהוא אוכל את זה בהתלהבות מאוד מאוד גדולה, וברשף אש קודש. ואז הילד הבין, אפס, אתה קצת מתלהב מדי, כמו אכילת מצה על הפלאפל. הוא לא אמר לו את בדרך גנאי, אמר לו את זה במצחות, והילד כבר הבין. מעשה נוסף, כאשר האדמור מיללוב היה בלוס אנג'לס, הוא התאכסן אצל הרב החסיד רבי אלעזר אדלר. הרבנית, אשתו של רבי אלעזר אדלר, הייתה בת ביתו של רב שלום קוויזוויל, זכר צדיק וקודש קודשים לברכה. מסופר שפעם אחת שאלה בעלת הבית את האדמור, איך הוא היה נוהג אם הבת שלו יום אחד הייתה מגיעה אליו ואומרת לו, אבא, אתה יכול לתת לי קצת כסף? למה? אני רוצה ללכת לתיאטרון. רוצה ללכת לסרט. תגיד לי, מה הייתה התגובה שלך? הוא נבהל מהשאלה, הוא לא הגיב, לא ענה.
ואז היא אמרה לו, בוא אספר לך. בשנת תפשין בערך, הייתי ילדה, כולנו יודעים את המציאות הנוראה שהייתה אז באירופה, את רוח ההפקרות שהייתה אז, את ההשכלה שאכלה בכל פה. והיא מספרת שחברות משכו אותה ללכת לתיאטרון. ואז היא אומרת, הלכתי לסבא, רב שלום כמזוויל, בתמימות של ילדה, שייתן לי קצת כסף כדי שאני אוכל לשלם דמי כניסה לתיאטרון. היא מספרת לו, הוא פתח את המגירה, הוא הוציא לי כמה הצריכה, צורך העניין נגיד 50 שקלים, הוא הוציא 50 שקלים ונתן לי. ואז, היא מספרת, כשאני באתי לצאת, הוא אמר לי, ראית נכדתי המתוקה, שנתתי לך את הכסף. אבל תדעי לך שהלב שלי קרוע ושוטט דם אם את הולכת לשם. הוא לא מנע אותי, הוא לא אסר עליי, הוא לא אמר לי, אני לא אתן לך כסף. ואז היא אומרת, אני הצהרתי, החזרתי את הכסף. אמרתי לו, סבא, אני לעולם לא הולכת יותר לתיאטרון, לא הולכת לתיאטרון לעולם. מורי ורבותיי, דרך החינוך היא לא בגערות, דרך החינוך היא לא בהצקות, לא בהטרדות, בדרך של מושכני אחריך נרוצה. והעיקר תמיד לזכור, שמה אחד אליעזר, שמה אחד גרשום, דע לך, כל אחד מהם הוא אחד. כל אחד מהם הוא אחד. בכבשים, הכבש האחד תעשה הבוקר, הכבש השני, כבשים יש אחד, יש שני, בילדים לא. בילדים כל אחד הוא אחד ומיוחד, וכך מתייחס לילדינו, ללא כל ספק, שנראה פרי הילולים מבורך, כן יזכנו השם, אמן לך.